back in ETV. אהלן, אנחנו בלקוני טיווי, אני יוסי חלילי, אנחנו היום הישר מהגג האדום בתל אביב עם כהן את מושון. אהלן. אהלן. מה העניינים? מה המצב? בסדר גמור, איך אתם? אנחנו טוב. יום שמש בחוץ, איזה כיף, איזה כיף. סוף סוף מרגישים את הקיץ מגיע, זה מרגש אותנו. מרגש אותנו. קיץ זה טוב לנו. די-ג'יי מש פה מאחורה, משתזף. ואנחנו הולכים לשמוע איזה שיר שלכם היום? ילד נכון. מתוך האלבום שלנו, ימים ארוכים. בהחלט. זה השיר שנקרא ילד נכון. יס, תעשו את זה נכון. הוא מוקדש לכל הילדים הנכונים. יס, איי. מתחילים? כן. יאללה בלגן, מש. תן להם את הביט. יאללה בלגן. אוקיי, בוא נזרום את זה. זה הולך ככה. בלקוני טיווי, קנזו כהנוף, מייק מושון, די-ג'יי מש, יו. מייק מושון, בוא תגיד להם. אני ילד פמיניסט, מהמידל איסט, מותח לטריס, מפוצץ בכיס, מותק אל תכיסי, פוצי מוצי כיסי, ג'נטלמן ומיסי. מייק מושון דואג לבחורות שלא כמו ביגי. זה דיקי לקום כל בוקר אל העבודה, ובעולם קפיטליסטי אין לי זמן למנוחה. כתבתי לך בצ'אט, חככה, זאת פיחה. 20 דקות אחרי זה היינו בבריכה. אז שלום וגם ברכה עליך ועל בני ביתך. כאן הכהן הגדול, כל ששון, כל שמחה. אני לא לובש תחפושת וגם אין לי מסכה. כן אני מי שאני וגבע אני זה לא אתה. בדירה עושה אווירה וכותב שירה. לך תדע אולי יש פה אמירה. בסנל אתה תמותה תהיה עצמך ושמור על סגנון וגם אתה תוכל להיות ילד נכון. אוקיי, כן, אני ילד נכון. אני ילד נכון. אני ילד נכון. ילד נכון. אני הילד הנכון, זה מזמן ידוע. החותם שלי נשאר קבוע כמו קעקוע. האופנה שלך משתנה, לא מחזיקה שבוע. אני גדל עם הזמן כמו געגוע. אני רוצה להודות לאימא ולאבא, הם קיבלו אותי סבבה, נתנו לי אחלה קרמה. עזבתי את הקיבוץ, אני כותב את הבלדה. הילד הנכון הפך להיות הביג דאדה. אני ילד מרמלדה ומתוק כמו צ'וקולדה, עם משקה פינה קולדה על הגג ועד לא ידע. אני נדפק כמו בלטה, מילים שלא ידעת. שמש מתקלט אז יגעת, מצאת זיכים על האש, ביטים יש, יש שבר בו כנס, אז ביש זה לא פרש, כן זה פרש. מדברים על היחיד תמיד מאז התיכון. אין מה לעשות, כן אני ילד נכון. כן, אני ילד נכון. המש הוא ילד נכון. מייק מושון הוא נכון. כהנוב הוא ילד נכון. ילדים נכונים על הבלקון. תודה, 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 תודה רבה, תודה. נכון, נכון נחמד, מה אתה אומר? עושים את זה נכון. תמיד, משתדלים, משתדלים. עובדים על זה. ילדים נכונים. כל פעם מחדש. טוב, אתם ילדים נכונים לגמרי והוכחתם את זה עכשיו. ספרו לי על זה קצת, אתם ראפרים בישראל. וואו, אנחנו ראפרים מישראל, אנחנו... פאק, נכון! פתאום אתה קולט את זה. מישראל ובישראל. שיט! איך זה קורה? אנחנו ביחד התחלנו לעשות מוזיקה כבר מאז, באמת מאז התיכון. מאז התיכון. מאז התיכון לגמרי. ואנחנו שנים אוהבים את הז'אנר הזה, אין מה לעשות. אני חושב שאנחנו בתקופה ממש טובה של ראפ ישראלי ושל היפופ ישראלי, ואנחנו פשוט שמחים להיות חלק מזה. מה שכיף בהיפופ ישראלי, בראפ בעברית, זה שזה פשוט, זה חדש, גם שזה יש לזה כבר היסטוריה, יש לזה מסורת, זה עדיין חדש, ואנחנו עדיין ממציאים את החוקים על הדרך, וזה תחום חלוצי, אז אנחנו גאים להיות חלק מזה. יס, חלוצים על הגג. אם נקשר את זה לישראל, אתם במוזיקה שלכם משלבים המון המון רפרנסים על מוזיקה ישראלית, כן. גם ישנה וגם חדשה. כן, כן. הרבה סימפולים וסקיטים. מאוד חשוב לנו לשים את המוזיקה שלנו בעזרת הסמפלים, זה גם ההיפופ שאנחנו אוהבים כאילו בעולם, זה היפופ שמסמפל ומאוד כזה חופר בהיסטוריה ובהקשרים התרבותיים שלו, ואנחנו שאנחנו פה, אנחנו מחפשים איך לחבר את זה לפה ולחבר את זה אלינו, וזה הכיף שלנו, זה המשחק שלנו, לחפש כל מיני סימפולים ישראליים ולהכניס אותם למוזיקה. תשמע, אני חושב שמעבר לזה תמיד היה חשוב לנו למצוא את הסאונד הישראלי האותנטי, שהוא יהיה חלק מתוך ז'אנר שהוא בעצם קצת מיובא מחול, שזה כן. פופסון, אז הוא די חדש. ותמיד חיפשנו סאמפלים ישראלים, כי יש משהו בגרוב הישראלי שהדליק אותנו, ומעבר לזה שאנחנו ישראלים, אתה יודע. זה מפה בסוף. זה העניין, אנחנו פה, ואנחנו עושים היפופ פה, וחשוב לנו לעשות היפופ פה.
וזה תמיד היה סוג של שליחות עבורנו. אבל גם כיף שאנחנו לא ממש לוקחים ברצינות. זה מין שילוב כזה בין ברצינות ללא ברצינות. אז זהו, יש כאן, יש בהיפ-הופ שלכם, היפ-הופ אפשר לקחת אותו להמון כיוונים, ויש לכם לא מעט דחקות בתוך הסיפור כן. הזה, שגם גם זה, זאת אומרת, זה חלק מהישראליות ומההומור הזה של כאן, חצי סטלני, חצי לא, חצי המון מסרים מתחת ופילוסופיה, אבל גם תנו לי לשבת בבית ולשחק פלייסטיישן. זה השיגולה. זה פשוט השיגולה. את זה אני לא מכיר, אבל וואלה. זה, לא, אנחנו, יש לנו באמת איזושהי גישה, כאילו, קודם כל אתה באמת אומר את זה נכון, להיפ-הופ יש המון צבעים והמון זרמים והמון וייבים, ולנו היה מאוד מאוד חשוב להביא איזשהו משהו שכשאנחנו התחלנו לא היה אותו כל כך עדיין, לפחות לא איך שאנחנו עשינו את זה. וכן, אנחנו מאוד אוהבים להכניס לזה את פשוט המשחק והכיף, כי בסופו של דבר זה מוזיקה כיפית נורא. אצלנו זה ממש התחיל מרצון לעשות good time. ולהבין, וללכת שנייה, בתקופה שהתחלנו לעשות רפ, אז הוא היה מאוד מחאתי פה, ואנחנו אמרנו, אנחנו חייבים להביא פה שנייה את הבסיס, הפאונדיישן של הכיף. כן. שזה כאילו היה, ככה התחילו גם השירים שלנו, פן פן פן, וכל הדברים האלה, זה התחיל משירי סקילס שיהיו ממש בקטע של להרים ולבדר. אחר כך, עם השנים, התחלנו יותר ויותר לייצר עוד ועוד תוכן, וכל אלבום קיבל איזשהו זווית, ציינו שלושה אלבומים ומיקסטייפ. כן. וכל פעם באמת אנחנו מנסים למצוא את הדבר שהוא יהיה הכי כנה, ומצד שני גם שהוא לא יהיה כבד מדי, וגם יהיה משהו שהוא ירגיש חד באוזן. לגמרי. אז אנחנו מאוד לוקחים השראה מאגב זקני צפת וכוורת וכל העניין הזה של הטקסטים. ומחול, טרייב קולד קווסט, ביסטי בוי, ג'יי דילה. כמובן, כמובן. הרבה שמות טובים. שאלה אחרונה לסיום, אלבום האחרון שלכם ימים ארוכים. יצא עכשיו, אתם רצים איתו ומופיעים איתו. עשיתם לו גם קליפים מגניבים שהם מתקשרים למה שדיברנו פה, הפאונדיישן של הפאן והכל. מה הלאה? וואו, עוד קליפים, עוד הופעות, עוד הרבה דברים, ואנחנו מבשלים גם כל מיני הקלטות מוזיקליות חדשות בכל מיני אזורים שעוד מנויים מלדבר עליהם. שמע, אנחנו באמת גם חלק ממשהו קצת יותר רחב, שזה דבר כיפי, שזה הרבה אמנים שמקיפים אותנו, אנחנו גם חלק מהקבינט, שזה שיתוף פעולה שלנו עם פלד, אורטגה ואקסום, ואנחנו תמיד רוצים לייצר עוד ועוד תכנים שקשורים בעולם הזה. אני מאמין שגם יגיע עוד אלבום מתישהו ועוד דברים, אבל בינתיים אנחנו ממשיכים להופיע כמה שיותר, ואנחנו פעם ראשונה חרשנו את הארץ ככה כמו שצריך, ואנחנו על זה. לגמרי. יס, איזה כיף. קונית מושון, אנחנו בלקוני TV, תמשיכו לעשות את זה נכון, תודה. ולעשות את זה כמו שצריך בהיפ-הופ הישראלי. בלקוני TV היה לגג של הגג האדום בתל אביב, אומרים לכם שלום. אתם יכולים לעקוב אחרינו גם בפייסבוק, לעשות לייק לדף, ולקבל לראות עוד סרטונים ועוד ועוד. תבלו.